יושבים פה אנשים שנכנסו לתקשורת ממש רגע, ברגע שהפרינט לקה במחלה הקשה, ומאז הוא גוסס, ומנכ"ל עיתון הניו יורק טיימס, מרק תומפסון, עיתון שהוא באמת אבי העיתונות, כן נחשב במערב, אומר, אני מאמין כי לפחות 10 שנים נותרו בארצות הברית למוצרים המודפסים שלנו, עשור. תן לי 20 שנה ואנחנו בפנסיה, מה אני צריך? תאריך בקצת. אתם יודעים מה, אני אשאל אתכם, הרי ברור מה, חברים, אני רוצה, זה עכשיו, להשתמש בניסיון שלכם. כולנו פה בערך התחלנו באותם שנים. כולנו התחלנו בדיוק בתפר של העיתונות, עוד הייתה מקומונים ועיתונים. ופתאום אנחנו ראינו את זה, אז כל אחד ייתן את התרשמותו. זה מנכ"ל הניו יורק טיימס, לא יכול שלא להסכים איתו. אני רואה את זה. אנשים עד גיל 30 לא קונים עיתון. דרור, תתחיל אתה. אוקיי, זה נכון. מצד שני, הוא אומר את זה כבר 20 שנה. כשאני התחלתי לערוך את קפטן אינטרנט לפני 20 שנה, אז גם אמרו בניו יורק טיימס, תוך 5 שנים לא יהיו יותר עיתונים, וכל המגזינים סגרו, ועדיין הדבר הזה הוא כמו שהוא גוסס, גוסס לאט, אבל הוא לא כל כך... גוסס לפעמים. אנחנו כבר עוד לא הגענו לשם. גם תשים לב שכל הרשתות החברתיות וכל הטלגרם, עכשיו כל אחד יש לו ערוץ טלגרם, מה הם מפרסמים? את התכנים של העיתונות. העיתונות היא לא מתה. דנה, בעלת טור קבוע בעיתון גדול מאוד בישראל. לכאן הוא רק כאן איזה דיון הזה, אראל. מה? כי הוא עושה עצובה. למה הוא עושה? כאילו שאתה אומר לי עוד כמה שנים תהיה לך גיל הבלוט ואחרי זה תמותי. זה מה שאתה אומר לי. אבל אני שואל את השאלה האמיתית. אתה שדרן מגלי צה"ל ואתה איש נורא מפורסם. אני הסבין, אני דבר אחד שנשאר לי בחיים. זה העיתון, אז זה מעציב אותי הדיון. אני אומרת לך, זה סטרייט. וזה נכון, שכנראה הפרינט מת, אבל נכון גם שאי אפשר להסתמך בפייסבוק, בשיחת הברזייה, על חוויותיה שאושיית הפייסבוק בתיקוף מלא יודעת מה, מספה שלך עליו. צריך להביא איזשהו משהו עם תוכן ועם עובדות, כמו שעיתונים פעם הביאו, והיום אתרי אינטרנט מביאים ביחד עם העיתונים. אז זה כן יישאר, אבל מתכונת אחרת. ואני אמות. תראה, היא עצובה, ואני גם, אני חייב לומר, אני גם כן, אני התחלתי בעיתון, אני מרגיש, אתה יודע. אני עצוב לא רק ברמה האישית שלי, ואמרת כל אחד מאיתנו מהכל, יש מי שהתחיל בפרינט יודע שהאהבה לפרינט, לנייר הזה, ואתה יודע כי דילגת בין הפרינט לבין האינטרנט, וזה לא אותו דבר. לא אותו דבר. ואני מאמין שתהיה נקודה שמתחתיה לא נרד עוד למטה, כי בסוף יישאר... הגרעין שצריך את זה, השאלה אם הגרעין הזה מספיק כדי לשרוד, בישראל לפחות יש את החבורה הדתית שתמשיך להחזיק את זה גם בעוד 1,000,000 שנה, כי אנחנו בשבת לא יכולים. אלא אם כן נקבל פטור הלכתי לראות בשבת בקיבוץ. אגב, הספרות הולכת לאותו מקום, כי גם הספרות לא תישאר מן הנייר. בדיוק, מה שאני רוצה להגיד לך שלא נכון, שיש עלייה בספרות המודפסת. בספרים המודפסים, דיברו על כך שהספרים המודפסים ירדו, להפך, יש בשנים האחרונות עלייה בספרים המודפסים, למרות כל הדברים. מה עם העיתון? אתה עורך מדור בעיתון מאוד נפוץ בישראל. אותו דבר בסיפור של העיתונות. בסדר, אז אמר, נביא הזעם אמר שהפרינט מת. בהבה נרגיע, הפרינט עוד ימשיך המון שנים, אנשים זקוקים גם לחומר. לחושניות? הם זקוקים, כן, לחושניות, לחומר, הם זקוקים לדבר הזה. הם זקוקים למודל כלכלי ברור, שהם יודעים, באינטרנט, פייסבוק...